אנחנו העם היחידי בעולם, מכל המיליארדים שיש. כמה סינים יש בעולם? 1.5 מיליארד סינים. קמים בבוקר, אתה לא יודע, התעורר, לא התעורר. והקדוש ברוך הוא מכל העולם בחר בנו, אותנו. אני לא מבין איך אפשר לו להתעלף. איזה עם. אתם יודעים מה כתוב? תנא דבי אליהו, פרק י' ד', כתוב שמה, שני דברים יש בעולם, ואני אוהבם, ישראל והתורה. ואיני יודע מי קדם למי, מי היה קודם בעולם. עונה לו אליהו, בני, העולם אומר, התורה קדמה, שנאמר, השם קנני, ראשית דרכו. ואני אומר, אומר אליהו הנביא, עם ישראל קדם, שנאמר, על עם ישראל יש פסוק, בירמיהו, פרק ב', ראשית תבואתו. עם ישראל נקראים הראשית של העולם. אנחנו קדמנו לכל מכל כל. כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את כל העולם, קודם כל חשב על עם ישראל. אחר כך נתחיל את העולם. ואחרי שנבראו עם ישראל והם יוצאים לגלות, הקדוש ברוך הוא לא נשאר בבית. הוא עוזב את הבית שלו ויוצא לגלות איתנו. אנחנו אומרים עם הלולב, אני והוא הושיענה. מה זה אני והוא? זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו ביחד איתו צועקים בגלות הושיענה. הקדוש ברוך הוא גם צועק להושיע את עצמו מהגלות. אז תגידו לי, איפה יש דבר כזה? איפה יש דבר כזה? עם ישראל, תרקוד ברחובות, תרקוד בכיכרות. איך זכית לדבר הנפלא הזה?